אז החלק הראשון של המסע שלי, שאני אדבר עליו, זה היציאה מסידני, אני אעצור בפרייזר איילנד, עד לקיינס. זה החלק ממש לכל אורך החוף המזרחי. אתם יכולים לראות אחד הדברים הבולטים שאני אדבר עליו בשלב יותר מאוחר, זה הגרייט ברי ריף, שזה הדבר הזה, זה אחד משבעת פלאי עולם, שם צללתי, אבל נגיע לזה בהמשך, צלילות עם כרישים, ובכלל, כל המסע הזה היה בעצם לחוות דברים שאתה לא חווה קודם. ואני אומר עוד פעם, שקרו כמה דברים במהלך המסע, מעבר למשקל. אחד, התחלתי לכתוב. את המסע הזה ספגו כ-500 איש, כמעט מדי יום, בין 3,000 ל-5,000 מילה, קיבלו ממני על החוויות של היום, סבלו. יש כאלה שטוענים שעד היום הם לא התאוששו מזה, שהם חוו איתי את זה, ויש כאלה שעכשיו לצערם יקבלו גם את הספר מתנה, כי אני בדרך להוציא ספר על המסע הזה. אז הנחיתה שלי הייתה באוסטרליה, בסידני, שם חיכה לי חבר ילדות שקוראים לו רמון, בחור דרום אפריקאי שאירח אותי במהלך כל השבוע הראשון של ההתארגנות. קודם כל היה למצוא איזה קרוון מתאים לי. בתחילת הדרך חשבתי אני אקנה קרוון, נסדר אותו, נשבצר אותו, אבל בסוף בהתייעצות עם החבריי מבנדנה, ההחלטה הייתה לזכור. כי אם אתה נתקע, מה שהוכיח את עצמו בהמשך הדרך, אתה נתקע, פאנצ'רים, נשבר קרוון, אתה בודק את הקרוון שבכלל לא 4x4, אתה מוצא את עצמך שזה רכב שהפך להיות פתאום 4x4, ועוד כל מיני חוויות שעברתי במעלה הדרך, שאם לא היית, קודם כל אם זה לא היה רכב גרמני סחור, הוא לא היה עובר שם. אם זה היה רכב שלי, אני נשאר עד היום במדבר האוסטרלי בין שם לאישם, בדרך כלל אני לא לוקח סיכונים, כי בדרך כלל בהיסטוריה שלי יש לי הרבה מאוד חילוצים ברחבי ישראל, בתקופה שהייתי בבית ספר שדה עין גדי, וגם בעולם, כשיצאתי אחרי הצונאמי לחפש אחרי בת של חבר שנעלמה שם, היא נמצאה בריאה ושלימה, אבל זה סיפור אחר. אז יצאתי מסידני, ויצאתי בעצם לאורך כל החופים. החופים זה אם אתה לא גולש, אתה חסר לך איזשהו חלק בגוף. ובכלל, כשאתה מגיע לאוסטרליה, העולם איתך, העולם של אלה שחיים בחלק המזרחי, גם קצת מהחלק המערבי, זה הים הוא מרכיב מרכזי. בעיקר וזה לא משנה באיזה גיל אתה קם בבוקר, המחשבה הראשונה שלך זה לאן אתה הולך לגלוש היום. העבודה זה חלק ב' של החיים. האוסטרלים, האוזים הלבנים, לא האבוריג'ינים ולא אלה שעולים לשם בכמויות אדירות, אם אנחנו מתלוננים על עובדים זרים, צריך לראות מה קורה באוסטרליה. צריך לזכור שזה מ-22 מיליון איש, יש שם אוכלוסייה שנדדה מסין, מיפן, מאינדונזיה, איפה שאתם רק רוצים, הרבה מאוד הודים. אלה, אתם רואים אותם ישר, אלה הצווארון הכחול. האוסטרלים לא עובדים. כל יום שאפשר לעשות בו חגיגה, הם חוגגים. יום הולדת המלכה זה ערב לפני הפסקת עבודה, צריך כמובן לחגוג יום ראשון, יום שני, יום שלישי יום הולדת המלכה, המלכה בכלל יושבת באנגליה. אחותה יש לה הולדת, אז על אחת כמה וכמה, והנציגה של המלכה ביבשת גם, ולכן כל סוף שבוע, כמעט סוף שבוע ארוך. הוא מתחיל ביום חמישי ונגמר ביום שני שלישי, ובכלל, בשביל לעבוד יש את היוניון. האיגוד המקצועי זה לא ההסתדרות שלנו, מעל 30 מעלות אסור לצאת לעבודה. זה בערך 340 יום בשנה. אז זאת אומרת, אם הרכבות לא עובדות הבוקר, זה בגלל שהיוניון לא מרשה לעבוד. כל סיבה לצאת לחגוג זה האוסטרלים. עכשיו, רק שככה, אוסטרלי קונה אוטו, הוא לא קונה את האוטו, הוא קודם כל קונה את הו"ב דרירה. לפי הו"ב דרירה, הוא בונה את האוטו. כי או שיש לו קרוון לגרור אחריו, או שיש לו עגלה 4x4, אבל הוא חייב משהו לגרור אחריו, והדבר הכי חשוב זה עגלה לחנויות הבירה. כי אם יש לך אוטו קטן, אתה כנראה לא שתיין. ביום הראשון שלי בסידני, נחזיר את התמונה של סידני, שהיא האווירה של סידני, ביום הראשון שלי בסידני, הלכתי לטייל ברגל. וראיתי איזה חנות תאומה מוזרה, ראיתי רכבים נכנסים לתוך מקום מסוים, ויוצאים מצד שני. אמרתי, מה זה תחנת דלק כל כך מפוארת, מסודרת? אמרתי, אני חייב ללכת לבדוק מה זה. נכנסתי פנימה וחשכו עיניי. לא קונים בקבוק בירה או בקבוק יין. קונים ארגזים. זאת אומרת שהמכונית נכנסת עם העגלה אחריה, זה בגלל שאתמול בערב או שהוא היה התארח בארוחת ערב, או שהוא התארח ליד הפוטי, הכדורגל האוסטרלי, כי כשאתה רואה פוטי, אם אתה לא מוריד ארגז של 30 פחיות בירה, כנראה שאתה לא צמא באותו ערב, ואני הייתי חגיגה בשביל האוסטרלים כי אני לא שותה בכלל. בכל המסע שלי בכל אוסטרליה, יש לי פעמיים בירה באותו מקום, כי פשוט התביישתי, אפילו הילדים שתו שם, אז אני לקחתי בירה לילדים. אבל
האוסטרלים שותים כמויות מטורפות, והחנויות האלה זה חוויה בפני עצמה, אתה לא קונה בסופרמרקט, כי אין לך את המדפים האלה בכלל. אתה נכנס עם האוטו, קונה ויוצא, זה נקרא הגמל היבש, אבל לא שמתי לכם תמונה שלו. וככה לאורך, אני מצפין מסידני לכיוון צפון, ובכל תחנה אפשרית אני יוצר, ברוך השם, קפטן קוק עצר בכל מקום, כל חבר שלו, משכבר הימי הראשון שירד לחוף, קוראים לו ארוון ביי, הוא מקבל שם על המפרץ. ממשיכים הלאה, גם קופר מקבל, זאת אומרת, עד דרווין, אם תחשבו שדרווין לא הגיע לאוסטרליה בכלל בחייו, אבל הוא השתורב איתו באחד המסעות שלו, אז הוא נתן לו שם קטן שנקרא דרווין, כדי לכבד אותו. בכל פינה כמובן יש את המגדלורים, יכולתי לעשות ספר רק על צילומים של מגדלורים, שזה דבר מדהים בכלל, לאורך כל החוף, והייתי גם בתקופה, התחלתי את המסע שלי ביולי, וזו תקופה של חורף באוסטרליה, לא חורף נורא, למרות שלדוגמה שאתה חי במלבורן, אתה יוצא בבוקר, אתה עובר את 4 העונות מהבוקר עד הערב, אתה יוצא עם מכנסיים קצרים וכפכפים, חטפת מכת חום של שמש עד השעה 12, 12 נפתחו ארובות השמיים, קיבלת חורף, בצהריים אביב, ואחרי הצהריים אתה חוזר או קצת חורף, זאת אומרת, אתה לא יודע ממה אתה יוצא. כשהבת זוג שהכרתי במעלה הדרך, ואנחנו נגיע אליה באיזשהו שלב, התחילה ללמד אותי קצת מה זה להיות אוסטרליה, אז היינו יוצאים בבוקר, אם היינו נוסעים לעיר, היה לנו חבילת בגדים וכמובן מטריה. אתה לא יוצא בלי מטריה, גם בקיץ, כי אתה לא יודע מתי יבוא הגשם. אז זה לא חורף נורא כמו שאתם רואים את השמיים, אבל היו ימים שהיו מאוד קרים, בחיים בקרוון. העצירה הראשונה שעשיתי הייתה בפרייזר איילנד. אני תכף אפתח איזה צוהר קטן על הסיפור של פרייזר איילנד. וזה אחד משמורות הטבע הסגורות היום בעולם. זה ממש שמורת טבע שמקפידים שם. אתה לא משאיר שם אפילו לא פיסת עץ. זה האי הזה נמצא על ידי משפחת פרייזר, שהקפטן של האונייה עם אשתו שהיו על אותה אונייה נטרפו כתוצאה מהשונית שיש שם והגיעו לחוף. האבוריג'ינים אכלו את מי שאפשר היה לאכול, בישלו את מי שאפשר היה לבשל, חיסלו את מי שאפשר היה לחסל, הקפטן שמרו עליו כי הוא היה איש מכובד. הוא מת כתוצאה ממחלה, ואשתו הפכה להיות שפחה שם, באיזשהו שלב היא מחולצת, והופכת להיות הנושאת הנאומים כנגד האבוריג'ינים לאורך עד ימי האחרונים. חוזרת חזרה ליבשת באיזשהו שלב, משחררים אותה, היא הופכת להיות באמת, היא עושה את הנזק הגדול ביותר לאבוריג'ינים עד עצם היום הזה, אם אפשר לקרוא לזה ככה. סליחה? לא ידעתי שהאבוריג'ינים היו קניבלים. חלקם היו קניבלים, דרך אגב הראשונים שמגלים את זה. הם לא אכלו חיים, הם בישלו אותם. כן, לא אכלו, כן, כמובן לא אוכלים בשר חי. דרך אגב, בטסמניה, זה אחת הסיבות שמגלים אותם מהאי. גם במפגש הראשון לדוגמה של קפטן קוק עם האבוריג'ינים, שהוא פוגש אותם, מנהלים איזשהו, מה שנקרא, מפגש ראשוני, והוא מבריח אותם באמצעות ירי, אבל יש לא מעט סיפורים על זה שהם היו אוכלי אדם, למרות שהם היו ציידים לקטין, דרך אגב, לא נעים להגיד, בפוליטי קורקט זה לא נשמע כל כך טוב, עד כמעט סוף המאה הקודמת. זאת אומרת, רק שנות ה-70 הם מתחילים לצאת מתוך הגטאות שבנו להם, ומתחילים לבקש חזרת האדמות שלהם. בכלל זה, כל סיפור האבוריג'ינים מאוד מוזר, ואיך שהוא מתנהל היום באוסטרליה. יש לנו מה ללמוד בנושא הרחקת אוכלוסייה בלתי רצויה במקומות מסוימים. זהו איש שהוא נשמר מאוד, הוא איש שהוא כולו חולות לבנים, והוא יושב על אגם של מים מתוקים. אחד הדברים המדהימים באי הזה, זה שקודם כל צומחת שם צמחייה לגבהים מטורפים, אבל בעיקר יש שם חולות לבנים שאפשר לגלוש עליהם, ואם אתה עצרת לשנייה לא נכון את המסעית שלך, וזו המסעית שיצאתי איתה לטיול הזה, שקעת. בכלל, לאורך כל המסע שלי, לכל נקודה שהגעתי, לכל חניון קרוונים, הייתי הולך ללשכת התיירות המקומית. לשכת התיירות המקומית בדרך כלל ממוקמת בחניון הקרוונים, או ליד, או בצומת המרכזית של העיר, של הכפר. בכלל, כל הכנסת האורחים האוסטרלית היא תופעה מדהימה ומרהיבה, ואני אגע קצת בהמשך. ושאלתי מה הטיול הכי יקר והכי טוב. אמרתי, אנחנו שורפים כבר את כספי הפנסיה, סופרים את זה, איך מישהי אמרה לי לפני שהתחלתי את ההרצאה, לא יודעת אם אני אגיע לשם.
אבל אני החלטתי שאני שורף את כל הכספים שיש ועושה, רק הולך על הטופ שבטופ, וזה היה אחד הדברים שעשיתי, זה כמובן לקחתי את החברה הזאת, לשנייה לא שמנו לב, המשאית שקעה, כל הזמן אתה עסוק שם, וכשאתה עוצר באיזושהי נקודה, אתה פתאום רואה כל מיני מטוסים נוחתים, מציעים לך לעשות סיבוב באוויר. אני לא עשיתי באותו יום, כי מזג האוויר היה מחורבן, אמרתי, יש גבול לכמה לוקח סיכונים, ובאותו יום לא עשיתי, ואפשר לראות, הנחיתה שלו הייתה כל כך טובה, קרובה למים, ותראו את הפרופלור שלו, גם אותו ננסו לדחוף שם ולדחוס. ובמלחמת העולם השנייה, האי הזה הפך להיות בעצם לשדה הניסויים של בעלות הברית, בהתקפה של אוניות יפניות, איך לתקוף אוניות יפניות. הטייסים היו מתאמנים על האוניות האלה, ויש עוד כמה זיכרונות, כמו שאתם רואים פה בשתי תמונות האלה, של אונייה כזאת. האונייה המרכזית שהייתה, זו הייתה אוניית בית חולים, שהייתה ברשות הצי האוסטרלי בכלל. האוסטרלים לעולם לא נלחמו על הבית, אני לא מדבר על זה שהם נלחמו נגד האבוריג'ינים בשביל לסדר לעצמם את המושבות שלהם, אבל האוסטרלים לעולם לא נלחמו על הבית. היום יש להם מלחמה בשלושה תחומים מרכזיים. אחד זה נושא של סמים ואלכוהול, והנושא השני זה המהגרים הבלתי חוקיים, אבל על הבית לא נלחמו. אם להזכיר קצת כמה הם ביקרו פה, במלחמת העולם הראשונה הם כובשים את ירושלים, מגיעים עם אלנבי מאזור ירדן, כוח שלהם כובש פה, במלחמת העולם הראשונה השתתפו, במלחמת העולם השנייה הם השתתפו, כמובן שהם היו התקפות של היפנים על אזור דרווין ועל האיים שמסביב לדרווין, אבל לעולם הם לא נלחמו באמת על היבשה. אז זה היה אחד משדה הניסויים שהם השתמשו על האי הזה, וכמו שאמרתי, האי כולו, מיכולות לבנים, יוצא לתוך אגמים ואגמים של מים. על האי הזה ביליתי 3 ימים, והדבר הראשון שאומרים לך שאתה מגיע לאי, אל תסתכל, כשאתם רואים את הדינגי, את הכלב והדינגו, אל תתקרבו, אל תתכופפו, אל תתקרבו, וזרזרה הכי חשובה שאתה שומע כל הזמן. כמובן באוסטרליה, לאן שלא, מה שלא תרים, סכנת נפשות. אין ארץ יותר מסוכנת מבחינת נחשים, עקרבים, עכבישים, מדוזות, כרישים, לוויתנים, כל מה שיכול להיות מסוכן, תפגשו באוסטרליה. אני למזלי פגשתי כמה פעמים ויצאתי בשן ועין, אבל אני אומר לכם, אין דבר יותר מסוכן מהדבר הזה, וסתם אתן לכם אנקדוטה קטנה. באוסטרליה יש ציד חוקי כמובן של קרפדות. בגלל שהביאו קרפדה מסוים מסוים, קרפדה הזאת היא מאוד רעילה. ומישהו הביא אותה, כמובן קפטן קוק הביא איתו הרבה מאוד דברים, חוץ ממחלות של הימאים שלו, הביא איתו גם הרבה מאוד בעלי חיים. אז חלק מהבעלי חיים האלה שהוא הביא איתו, היו גם כן כל מיני טוקים, אז כמובן באוסטרליה תראו את הטוקים היפים בעולם, אבל בדברים המסוכנים הם הצליחו להביא את הכל חוץ מטורפי העל. זאת אומרת, אין שם לא אריות, לא נמרים, למרות שבאיזשהו שידור בטלוויזיה הראו איזה נמר שחור שברח מקרקס, לא ברח מקרקס, היה פרשה שלמה באוסטרליה, תבינו זה מה שהעסיק אותם ימים, זה בעמודים הראשונים של העיתון, זה גם כשנופלת הממשלה זה בעמוד 17-18, לא כמו אצלנו עמוד 1-17, שם זה בעמוד 17-18, כי באותו יום המשחק פוטי, אז זה בכלל, אפשר לשכוח מזה שנפלה הממשלה, לא זוכרים בכלל מי ראש הממשלה. ולחזור עכשיו לתוך הסוגיה הזאת של הדברים המסוכנים, הבעל חיים היחידי שהגיע מאזור אינדונזיה זה הדינגו, והדינגו הזה הוא סיפור בפני עצמו, זה לא אני צילמתי, זה לקחתי מהאינטרנט, אבל אין ספק שמזהירים אותך כל הזמן לא להתקרב לבעל החיים הזה. אם האכלת אותו וראו אותך, ויש הרבה מאוד פקחים, זה $3,000 קנס. בכלל אצל האוסטרלים יש חוק. על החוק לא עוברים. עברת על החוק, אין מה להתווכח. הוויכוח נגמר מרגע שעברת על החוק. כל אתה שומר על החוק, החיים שלך נפלאים. בשנייה שעברת על החוק, תתכונן. אני את הביקור הראשון שלי, ביום הראשון שלי באוסטרליה, חניתי את הקרוון, ביום השלישי שלי, חניתי את הקרוון הפוך לכיוון הנסיעה. מי חושב באיזה נקודה שהפקח הגיע לשם עם מסוק לדעתי, קיבלתי את $320 על החלון, שמתי אותו, הדבקתי אותו יפה, תזכור את כל בוקר שאני עוד חייב לממשלה האוסטרלית, וכדי למחוק את הסיפור הזה של הממשלה האוסטרלית, כדי לא להשאיר אתכם אם אני חייב להם כסף, אז אני לא חייב להם כסף, כי לאוסטרלים יש שיטה. אתה כותב לרשויות, והם עונים לך. וכשהם עונים לך, הם עונים לך בנימוס, ואם יש לך תירוץ מספיק טוב, מבטלים לך את הדוח. אז ביטלו לי את הדוח.
בכלל, כשאתם מגיעים לאוסטרליה ויש לכם חברים שם, הם מהר מאוד מצלמים את הרישיון נהיגה שלכם. בעיקר אם אתם באים לתקופה קצרה. למה? כי אוסטרליה, דבר אחד מפחיד אותו, זה להתאפס על מהירות, המחשבה לא אומרת לי, זזה לי בתוך